תסתכלו על הדברים הקטנים ותדעו איך לשמח אותם, להפתיע אותם, לרגש אותם, זה כל כך חשוב. בדיוק, נשים. גם הדברים הקטנים זה הדבר הכי חשוב. זה הכי חשוב. זה קריטי מאוד. לא הדברים הקטנים האלה, ריים. לא, אני אדבר על, אתה יודע, על זה שאתה... יאללה, בואו נתחיל. זהו, אפשר להתחיל? אפשר לשים את הטלפון על שקט. זהו, טלפונים למטה, חברים. נו, איפה? אנחנו פה פודקאסט, אחי, ברמה גבוהה, פודקאסט איכותי. אני רואה סרטון של קטשופ. זה נראה לי המקום הכי נמוך שאלה הייתה בו עד עכשיו. למה אתה תמיד אומר את זה? כולם אומרים את זה. אל תחזור על הבדיחה הזאת עוד פעם. טוב, זהו, זה פעם שלישית גלידה. ממש. למה? חשבתי שאני אקבל גלידה. אוקיי, חברים, יאללה, בואו נתחיל. בואי, אתה רוצה לעשות את האינטרו? קוראים לזה פודיקאסט, בבקשה. היי. כל האנרגיות. התחלת לצלם בכלל? כן. יאללה, let's go. נו, תגיד, ברוכים הבאים לפודיקאסט, פודקאסט מספר אחד בישראל. איך פודיקאסט? Welcome to the podcast. We're here with... מה השמות שלכם? ריין, נעים להכיר. נעים להכיר, אלי אלון. מתן. נעים להכיר. דוד הג'ינג'י, נעים להכיר. דוד הג'ינג'י. למקרה שלא שמו לב. זה הצלמים מאחורה. יכולו להגיד את שמם, כי הם התחילו לדבר עכשיו, וזה לא ייגמר. טוב, בואי ספרי לאנשים פה, מי את? מה את? קודם כל, היא לא הייתה אף פעם בפודקאסט, נתחיל מזה. כן, זה היה פעם. זה ממש שוק. פעם הזמינו אותך לפודקאסט? כן, אבל לא יודע, צרמתי על זה הפעם. כנראה שאתם מיוחדים. וואו, וואלה, אני מסמיק, אחי, וואלה, התרגש. אני בוכה. עד שהיא תגיע לשאלות. אבל אני צריכה לבטל עוד פעם, תחתוך את זה. שאלות אליך לנו באמצע. אז לספר לכם על עצמי? כן, בקטנה. וואו, איזה סוף אני לא מבין תמיד אומר את זה, אני אגיד לך את האמת. כל אורח אתה אומר את זה. כאילו, אני מכיר את השם שלך, אבל לא כל כך יודע מה עשית פעם. אז בואו אני אספר לכם בכמה מילים. נשמח לשמוע. קוראים לי אלה. אני גדלתי במושב, אני בת 24, השתתפתי בהישרדות. אני דוגמנית מגיל 14, זאת אומרת שאני כבר עשור בתעשייה. דוגמנית מגיל 14? כן. ואני התחלתי ללמוד משחק, אז אני גם משחקת, ובקרוב אני מקווה שתראו אותי על המסך. אני מאמינה שכן. זאת אומרת שעד עכשיו עוד לא שיחקת. מתי התחלתי ללמוד? אני לומדת. אז זה התחום הזה מאוד מעניין אותי. אני אגיד לך, תחום הדוגמנות הוא מעניין, אבל הוא לא עמוק כמו משחק. ואני חושבת שמשחק זה גם טיימלס, אין לזה איזשהו, אתה יודע, תאריך תפוגה. לא, את מרגישה שכאילו כבר מיצית הדוגמנות. תשמעו, לא מיציתי כי, תשמע, אני מטיילת בכל העולם, ואני רואה לוקיישנים מרהיבים, ואני מאוד מאוד מבסוטית על העבודה שלי. כשאתה אוהב את העבודה שלך, אז אתה בעצם לא עובד יום בחייך, כי זה לא מרגיש כמו עבודה, מבין? אז אני באמת נהנית ממה שאני עושה, ואני לא אוהבת לעוף על עצמי ולהתרברב במה שאני עושה, אבל הגעתי בהחלט להישגים. אני עובדת בעיקר בחול, לא יודעת אם אתם מכירים או לא מכירים. איפה? עשיתי השנה את הקמפיין העולמי של ברשקה, וצעדתי. אשכרה, וואלה. כן, עשיתי תצוגות של תזניז, הלבשה תחתונה שצעדתי לצד מלאכיות של ויקטוריה סיקרט, ואני עושה קמפיינים בכל העולם לצד הפרזנטוריות של, כאילו, הפנים של שנל ושל זרה, ו... כן, תשמע, אני לא אוהבת לדבר על זה. זה כלום, אחי, מה... אני הייתי בכל מקום, אבל אני לא אוהבת לדבר על זה. וכן, יצא לי כמה פעמים שאני, נגיד, טסה ללונדון ורואה, גם בארצות הברית, גם באוסטרליה, שלטי חוצות שלי, בכל מקום, על בניינים, על אוטובוסים, ברכבת. ומזהים אותך ברחובות בחול? מזהים, יש לי כאילו סרטונים שאני כאילו מצלמת את עצמי, וכאילו בושות וזה, ואז... יכול לדמיין את זה בכלל? מישהו בא ועושה, hang on, is that you? ואני עושה, yes. Yes, באנגליש, באנגליש. Yes, it's me. What? I don't, I speak but not must speak, you know, what you say. כן. וואי, אבל זה קטלני רצח להיות... זה מוזר, אחי. אבל אני חושבת שעצם זה שהעיקר הקריירה שלי היא באה מחול, זאת אומרת שיהיה לי קל מאוד להתעסק גם במשחק בחול. זאת אומרת שכאילו אם אני רוצה לעשות את זה שם, זה יהיה... יש לך איזה מפורסם שאת רוצה לפגוש בעולם המשחק בחול שעוד לא פגשת? נגיד לך, אף פעם לא... בסופו של דבר, אנשים מפורסמים זה אנשים כמוני כמוך, אז אף פעם לא באמת התרגשתי גם בתור ילדה, כשלקחו אותי, כאילו, ההורים שלי לפסטיגל, ואמרו לי, בוא ניכנס מאחורי הקלעים, נראה את המפורסמים. לא התרגשת? סבור, אמרתי, זה כאילו, זה אנשים שהם כמוני. אולי באיזשהו מקום הרגשתי שאני הולכת להיות, אני לא אגיד מפורסמת, אבל כאילו הרגשתי שזה המקום, שאני מרגישה שם בנוח. וואלה. את אומרת שכל הזמן היית שם. אני לא יודעת אם הייתי שם, אבל... המיקרופון פה. כן, דבר. כן. כאילו זה טרופר. אולי זה מלחיץ אותי באיזושהי צבעה, אבל... כן, אתה רואה, אולי... יש לך קול יפה, אל תדאגי. באמת, אמרו לי שיש לי קול קצת מעצבן.
קצת. לא. בחורים שיצאתי איתם אמרו לי שהקול שלי מדליק אותם. זה כי יצאתי איתם. זה כי יצאתי. מדליק אותם? כן. שמע, יש אנשים סוטים שם בחוץ, אחי. הם אנשים סוטים? מה? אתה יודע, אני אספר פה, זה משהו קצת גס, תגידי לי אם זה. זה היה מישהו, הומו, אני יוצר תוכן, אמר לי שהוא אשכרה, מעונן על הקול שלי, אחי. על הקול שלי? נו, אתה מבין מה אני אומרת? עכשיו אתה יורד לסוף דעתי. אני מצלם סרטונים, אני... אני רוצה לא לדבר, אחי, זה מפחיד. זה ממש ממש, זה ממש ממש מפחיד. מה זה מוזר, באמת, יש גברים שם בחוץ, אתה בעיקר, אתה אדם. אני הכי בעייתי, אני הכי בעייתי. לא, אבל שאומרים לך שהקול שלך סקסי זה מחמאה בעיניי, אני חושבת, לא? כן, עד שזה מגיע למקום אחר, זה כאילו, בואו תחמיא לקול שלי, אבל... וואי, אתה יודע איזה מפתע היה לי פעם? נשבע לך עד איזה גיל, עד איזה כיתה, לא, לא זין. כן, עד איזה כיתה ח' נשבע לי מפתע של רוסי. תמיד אכלתי על זה תסביכים. עכשיו כבר אין לי. אתה רוסי? כן, את רואה? כאילו, לא, לא מזהים עכשיו. לא, אתה לא נראה. אז פעם ממש... אתה נראה אירופאי. מה אני נראית? אירופאי. פולניה? לא, רוסיה, את נראית רוסיה. אני נראית רוסיה? יש, כן. אני אגיד לכם, בואו נחשוף את זה. אני ערבוב, כאילו, אני... של? אבא שלי עלה לארץ מצ'כיה. מצ'כיה. כן, חצי צ'כית, אני רבת טריפולטאית, רבת טוניסאית מאימא, שנולדה בארץ, אגב. ממש קיבלת את הצ'כית. מזרח ואירופה, כן. וואלה, מעניין. כן, אני חושבת שבישראל יש הרבה מיקסים, וזה מה שהופך אותנו לעם כזה מיוחד, מגוון ויפה, לא? אין גזע אחד. זה התערבב בעתיד, אבל זה התערבב. אגב, לילדים שלנו כבר לא יהיה, אני עשירית זה, עשירית זה, כאילו, זה כבר אין לזה משמעות, אתה מבין? אחד משמעית, ברור. למה? זה נראה לי תמיד יהיה. לא, זה יעלה מה, יעלה כמו פעם. אני רבע בולגרי, רבע רומני, רבע מצרי, כאילו, מה אתה... למה לא? מה תתחיל כאילו? למה כל כך הרבה? למה כל כך הרבה? אבל זה בכל העולם ככה, רק אצבק בישראל יש נטייה. כי כשאני בעצם רבע ורבע וחצי וזה, ואז אתה מכיר עוד מישהו שהוא מיקס, ואז מה, הילד יתחיל להגיד, אני, כאילו, אתה מבין מה אני אומרת? אני חושב שזה כבר, כן, כן, זה כבר לא... זה מאבד מהמשמעות. אנשים יהיו ישראלים פשוט, כאילו. כן. ישראלי. ישראלי, חשוב, אחי, באנגלית, באנגליש, זה חשוב. זה לא שכולנו פה שתי יחידות. אז רגע, אין איזה מישהו שהוא מודל לחיקוי שלך, מישהו שכאילו הרצת אותו בתור ילדה, ואת רוצה לראות אותו, לפגוש אותו? וואו. תשמע, אתה לוקח השראה מהאנשים. להריץ זה מילה גדולה. להריץ, אולי הרצתי שהייתי ילדה ג'סטין ביבר, אתה יודע, כי זה כזה היה... טוב, בואו נכניס את ג'סטין ביבר, אנחנו רוצים להפתיע אותה. אבל זה לא מי, אבל... רגע, איפה הוא? איפה הוא רגע נכנס? או, וואו. או, אני חושבת שתמיד שאפתי לקריירה מסוימת, אבל אף פעם לא הרצתי. מה זה קריירה מסוימת? זאת אומרת שאהבתי להסתכל על הצלחה של אנשים, והייתי אומרת לעצמי, אני רוצה לעשות ככה וככה, אני אוהבת את הדרך שלה, אני מתחברת לדרך שלה, אני חושבת שזה נכון יותר מלהריץ. לשאוף להגיע לאנשים, בדיוק. כן, לשאוף, להציב יעדים, להציב מטרות. פעם מישהו אמר לי, אולי תחליפי את המילה חלומות ביעדים או במטרות, זה יותר נכון. למה? כי חלום זה חלום. חלום זה כאילו, אתה כל הזמן חושב על זה, כאילו זה חלום. חלום זה לא מציאותי. הייתי רוצה להיות ככה וככה. החלום שלי. ואף אחד אף פעם לא קם ועושה את זה. אז יש הבדל בין להגיד, אני רוצה להיות כאילו עוד בעשר שנים. או החלום שלי. כן. חלום זה לא משהו שהוא בהכרח יתגשם, כי זה חלום. לא תמיד. לא תמיד. אני חושב שחלום זה כאילו הדרך שאת צריכה לבנות לעצמך. זה כאילו מראה לך... אז היעדים, אז זה דרך. זה יעד. נו, זה דרך. בסוף הדרך, מה, לאן אתה רוצה להגיע בדרך? יש לך ווייז. ליעד. נכון, ליעד. יפה. זה החלום, אבל את חולמת אותו. אוקיי. את חולמת את החלום, את רואה את המטרה, ואז זה מה שמביא לך את הדרייב. A dreamer. בדיוק, את פנטזת על זה, ואז את רוצה את זה. כל כך הרבה בחול שצריך להכניס מילים באנגלית בין לבין. זה מצחיק אותי, אני אוהבת. כולנו נעשה את זה, חוץ מ... ששמו אותך על שלטים והכל, איך הגפת לזה? מעניין אותי, שעכשיו פתאום את רואה את עצמך בגדול. ששמו אותה על מה? על השלטים והכל, מה שרואים אותה בגדול. תשמע, זה מעניין. פעם יצאתי לדייט עם מישהו בלונדון, ואני הכי מתביישת בדברים האלה, זה לא שאני עכשיו... בדייטים? אני לא יוצאת לדייטים, אבל יצא שכאילו, מישהו יגיע לדעת, הוא רוצה לפגוש אותי, ואני הכי פשוטה, אבל אמרתי לו, בוא נלך למקדונלדס. למקדונלדס? אתה מבין, אמרתי לך, זה הפשוט. כאלה בחורות, אני אומר. זה בדיוק, אני לא מסעדה עכשיו, וזה, מה? לא, אני רוצה מקדונלדס, תנו לי צ'יקן נאגט. אז ישבנו במקדונלדס, וישבנו עם ה... זאת אומרת, את לא מהפנסיות האלה שאוהבות מסעדות, או שכן? אני אוהבת גם וגם, אני מכל העולמות. אני יכולה ליהנות מהפשוט, אני יכולה ליהנות מה... תלוי ביום, יום אהבה וזה סבבה, אבל וואלה, היום תביא לי איזה נאפיס, אחי, תביא לי איזה שווארמה. חושבת שהאהבה היא נמדדת בדברים הקטנים ולא
אהבה נמדדת בדברים הקטעים, במחוות הקטנות. זה לא שאם מישהו עכשיו, אתה יודע, יקנה לך תיק של לואי או שנל, יעשה אותך מאושר, אתה מבין? לגמרי, והם לא מבינים את זה, הם חושבים שכסף זה הכל. מישהו שאוהב אותי יכול להיכנס הביתה עם קוטג' ופרחיות עם שוקולד, ויעשה לי חיוך מאוזן לאוזן, אתה מבין? כי זה הדברים שאני אוהבת. הוא חושב עליי, יודע מה אני אוהבת. תרשום, תרשום. קוטג', פרחיות עם שוקולד. אני אקח אותך, לא יודע מה מציעים. תשמע, זה מרשים. אה, באמת? אבל לא מתאהבים בזה. זה באמת מרשים. מה מרשים בזה? איפה נוכל הטינדר? מרשים הבן אדם שהשיג את זה. יפה, זה מדויק. כי זאת אומרת שהבן אדם שיושב מולך הוא בן אדם שהוא יכול להיות שזה מהבית, אבל אני אוהבת בן אדם שעושה את זה בעצמו, שהוא מצליח, שהוא עבד קשה בשביל הכסף שלו, שהוא קרייריסט. זה דברים שאני מתאהבת בהם. לא סיימון לבייב שמזכיר ומשלמים לו על זה. וואי, כמה נוכלים יש, אסור ליפול בזה, אתה יודע? דרך אגב, הוא עכשיו פיתח חתיכת קריירה, הוא עושה... כן, הוא עכשיו עושים לו תוכנית עכשיו. כן, תוכנית, קריירה. עזוב תוכנית, אתה יודע שמציעים לו עכשיו, כרגע מציעים לו, שהוא יגיע למועדונים בחול, ומשלמים לו על זה, מציעים לו $20,000 במזומן. על. רק כדי שיגיע, וישתה שם. וישתה שמח. כן, נזרוק. ישבע לך. איזה משוגע זה, אה? בוא, אני לא מתחיל להקוץ אנשים, אחי, מה זה? אני שמעתי שגם עושים ברכות בתשלום, זה בכלל. הוא גם עושה ברכות בתשלום. What the fuck? ברור. לאן זה יגיע? לאן העולם הזה יגיע, תגידו לי. הוא עשה 150 ברכות עד עכשיו, שכל ברכה, לא זוכר כמה היא, כמה מאות דולרים טובים. אני לא מאמין לך, אחי. אני בחיים לא הייתי גובה כסף. גם אני לא, אני גם לא מסכים עם זה. אני ממש נגד. זה כאילו הדבר המינימלי. מכירה, יש אתר בישראל. יש אתר בישראל של מפורסמים שגובים ברכות. למה? כאילו, זה דבר כזה טהור ומקסים ויפה לילד, למולדת, לאימא שלו. למה, את שולחת לכולם ברכות? מספיק על לשלוח לכולם או בו ושם? תשמע, זה או לעשות או לא לעשות בכלל. אתה מבין? אז היא בחרה לא לעשות בכלל. אני לא עושה בכלל גם. לא, זאת אומרת, כאילו, הכוונה שלי הייתה בתשלום. זה או שאתה עושה ברכות. ללא תשלום, או שאתה עדיף שלא תעשה בכלל. ואם עכשיו היית במצב שאת, נגיד בתיאטרון, כאילו יש לך שם, את מפורסמת, אבל עכשיו בגלל הקורונה אין לך עבודה, וזה הדבר היחידי שאת יכולה להכניס ממנו כסף, וזה הולך למשפחה. זה אני גם, אני גם מסכים איתך, חד משמעית. לא, ברכות זה ברכה, זה ברכה. תשמע את השם של הדבר. לא, אני מסכים לגמרי, אני סתם שואל, כאילו, כי יש אנשים שלא מבינים את זה. אני לא מתחברת. רגע, מה נסגר בדייט בסוף? אנחנו מחכים לשמוע את הדייט. איפה אתה? איזה דייט? יצא לדייט בלונדון. אז ישבנו עם הפנים בעצם לרחוב, ומכירים את זה שיש בר כזה, שבמקדונלדס, אבל זה כאילו כיסאות דברים. כפרה עלייך, אנחנו מבאר שבע. הדבר היחידי שאנחנו רואים זה מדבר. על קקטוס. חייבים לשבת הפוך כדי לראות את המסעדה, אין מה לראות. גם בבאר שבע יש איזה אם צהובה כזאת איפשהו בין הערים. איזה אם צהובה? של מקדונלדס. כן. בקיצור, אז אנחנו יושבים עם הפנים לרחוב, ופתאום עוברים שלושה אוטובוסים אדומים כאלה, עם התמונות שלי. עכשיו. מולכם. וואו. וזה לא שהכנתי אותו, אבל זה כזה. מה קורה פה? מה? תראה, זה לא ידע. חסך, חסך אתה לא יוצא איתי. סרגל, הנה, תראה איזה מצליחה. הוא לא ידע לפני זה? לא, הוא לא ידע. אז זה היה, בשבילי זה היה קצת מרגש וקצת מביך, וזה לא עשה את הדייט יותר מיוחד או פחות מיוחד. מה נסגר מהדייט בסוף? מה יצא בדייט? פחות עניין אותי, פחות משך אותי. למה? מה לא משך אותך בו? הוא הזמין סלט במקום מקנגץ. איזה בן אדם, אני אומר לך על הפנים, אחי. הוא לא זיהה אותה על האוטובוס בתל. מה זה? דומה לה. דומה לה. זה סתום. אני חושבת ש... אגב, אם מתייחסים כבר לדייטים, הנה שוב אני מרחקת מקפון. אנחנו נעיר לך על זה כל פעם. כן, אם מתייחסים לדייטים, אני חושבת שלא צריך, כאילו, זה בא לבד. לא צריך לחפש, אבל כשתגיע, הבן אדם הזה יעמוד מולך, ואתה כאילו, וואי, קח אותה. אז אם כבר מדברים על זה, מה קרה לך עם הרוס שלך רז? הרוס, מעולם לא היינו מאורסים. נכון, הייתם צריכים להיות, ומשהו... הוא רצה להציע לי על האי. ומה קרה? מה קרה זה ש... אתה יודע, היחסים עלו על סרטון, זה פחות עתים, זה קצת, אתה יודע... אני לא... וואי, הבטן שלי. מה, וחמוד שלה השתנה פתאום, הייתה אנרגטית, שאלת את הזה. תקרבי, תקרבי לבטן, נשמע? הפקה, אפשר פה צ'יקן נגיץ, בבקשה? אני בטוחה שזה... קוטג' פרחיות שוקולד. בקיצור, אז נפרדנו אחרי זה 3.5 שנים לשנה וחצי, ולא מזמן התקשורת הוציאה את זה החוצה שחזרנו, ולא תכננתי... אתם יודעים, להיות בעצם מוכר בארץ זה לא קל, כי ברגע שאתה רוצה לפגוש את האקס... אני אחר אותך, אבל אתה זאת קצת יותר שם, אומרים לי שכאילו, ההפקה אומרת לי שאת קצת מחוץ לפריים. אף אחד לא אמר לך שום דבר, את פשוט לא רוצה שתתקרב אליך. כן, קצת, זה מפחיד אותי, אני לא מרגיש בנוע. אז בקיצור, אז איפה הייתי? שהתקשורת מוציאה את זה. נכון, יפה. אז התקשורת היא בעצם, כשאתה מוכר, אז אתה לא יכול לצאת עכשיו עם האקס שלך... לדייט או להיפגש איתו בחוץ בלי שיתעדו את זה ואז יגיד הנה הנה הם חזרו. אז לא הייתי מוכנה נפשית להגיד אוקיי חזרנו בוא נוציא את זה בתקשורת, אבל התקשורת הוציאה את זה
ובעל כוחי זה יצא החוצה שבעצם חזרנו, אבל לא הייתי בשלה לזה, להגיד חזרנו. והנה, זה מה שקרה, אחרי בעצם חודש של ניסיון לנסות לחזור, אולי היה בי סוג של געגוע למה שהיה פעם בקשר. את באמת חושבת שאקסים יכולים לחזור להיות היום, ביחד? היום אני יכולה להגיד לך שלא, כי מה שעבד פעם, לא, זה כאילו למה שהוא יעבוד שוב, הרי נפרדנו מבעיות מסוימות, יכול להיות שיש געגוע למה שהיה פעם, ואהבה ורגשות, אבל זה, לפעמים זה לא מספיק. ברור. יש הרבה דברים שצריך לטפל. בזמן שהיית איתו, עם הרוס, כאילו, איזה שהיה צריך להיות הרוס. תפסיק לקרוא לרוס. לא, איך אני לא יודעת. מעולם לא הייתי מהורסת. זה שהיה איתך, כאילו, תקרא לו רז. כן, רז. רז. כדי, אני מרחיק אותו, היה לנו את השם שלו ממנה. זה שהיה איתך. זה שהיה איתך, ההוא. אז בזמן הזה, כשהיית בהישרדות, הרי קרו שם מקרים עם מה שמו, ישראל? כן. ואני ראיתי את הדברים האלה, זה עניין, כאילו, אז לא ראיתי את זה, ראיתי את זה לא מזמן. יש כאלה שראו את זה בתור חברות טובה, ויש כאלה שראו את זה בתור משהו רומנטי. לא, אבל אם עכשיו את היית בבית, צופה בזה מהצד, הגבר שלך היה עכשיו בהישרדות, והוא היה מסבן מישהי ככה עם הגב שלה. אבל בוא נאמין שזה ריאליטי וזה הפקתי. לגמרי, אבל איך היית מרגישה? אני חושבת שמישהו שישב שם אחרי המסך אמר, וואי, איך זה יעשה את זה לצופים לראות את ישראל ואלה מסבנים אחד את השני ומתקלחים ביחד, זה יביא מלא, אתה יודע. אז את חשבת יותר על ההייפ שזה קבל? לא, לא אני, אני מדברת על ההפקה. למה ההפקה גרמה לזה לראות ככה? אני לא אומרת שהיא גרמה, אבל בוא נגיד שיש דברים שהם טלוויזיונים, וכנראה שזה מתאים, כאילו, בוא, ניצחנו בתחרות וזה מה שקרה, אז מה אני אגיד? אז אני לא רוצה להתקלח, אתה מבין מה אני אומרת? כאילו, זה משימתי. והלכתי להישרדות, ולא קרה שום דבר שהוא חוצה גבולות מבחינה אינטימית, כאילו, זה שיש סוג של מתח בין שני אנשים, זה לא אומר שזה כאילו, הוא בא לידי ביטוי, אתה מבין? את חושבת שדברים שקרו עליי השפיעו על הזוגיות שלכם אחרי זה? ברור שזה השפיע, זה לרעה כאילו גם? לרעה אני אומרת, כי לרעה. תחשוב שכשהבן זוג שלך יושב לצדך ואתם צופים ביחד בפרקים, אז זה לא באמת נעים לראות את כאילו, לא אומרת שכשהייתה שם חציית גבולות, אבל הייתה שם חברות מאוד מאוד עמוקה. ולפעמים אם היית רואה את הבן זוג שלך בסיטואציה הזאת, איך אתה היית מגיד? אני חושבת שזה מאוד אנושי. וואי, אתם מתקילים אותי, אף פעם לא באמת דיברתי על זה. שאלה מעניינת, כאילו, אני חושב אני חושבת שאתם מעמידים אנשים, בני אדם בסיטואציה, שכל מה שמכירים כרגע, בדיוק כל צלם אנוש, כאילו, אתה מגיע לתוך אי, אתה לא לבוש, קר לך, אתה סובל את המצבים הנפשיים והפיזיים הכי נמוכים שלך, זאת אומרת שמביאים אותך מצבי קיצון של סבל, ויש שם בן אדם שעומד לצדך, ומרים אותך, ותופס אותך, ומחזק אותך, ואתם חווים חוויות שאתה לא תחווה אותן במציאות הרגילה שאנחנו חיים לעולם. אז זה חוויות שהן מעצימות והן עמוקות. Mm-hmm. אתם מבינים מה אני אומרת? אז ברור. זה מאוד אנושי להתחבר לבני אדם שאתה נמצא איתם בסיטואציות קשות. זה בלתי נמנע אפילו. אני די מבין אותך, בעונה האחרונה. וחזרתי לארץ ואמרתי, אוקיי, יש לי בן זוג שאני מאוד מאוד אוהבת, וניתקתי את עצמי מכל מה שקשור להישרדות. כמובן שזה רודף אותך, כי כל התקשורת וכל פיפס, במיוחד בתקופת הקורונה, אנשים חיו אותנו. זאת אומרת שכל אחד לקח איזשהו דמות והתחבר אליה. אז לפה, זה היה קיצוני מאוד. כל מה שאמרתי, כל מה שיצא לנו מהפה. אני חייב להבין למה יש עליך כל כך הרבה הייט, למה היה כל כך הרבה הייט. אני פחות רוצה לדבר על זה, כי היום באמת שאני כאילו הולכת... זה מה שרציתי לשאול, זה מה שרציתי לשאול, כי אז באמת היה הייט. זה לא הייט, זה אנשים שכאילו גינו התנהגויות מסוימות, אתה מבין למה אני מתכוונת? אבל אנשים לא באמת הכירו את אלה, הם הכירו את אלה של הישרדות. הרבה בדיוק, הרבה שהישרדות מוציאים את הדמויות. כן. אני לא סתם שואל אותך את זה, כי עכשיו אני מדבר איתך. כשאתה חוזר הביתה, ולא, תדמיין שלא, לא אכלת יום שלם, ואין לך כוח, ואתה מותש ועייף. אתה מכיר את זה שאתה לא יכול לשמוע אף אחד, ובאחר ייכנס לחדר לתרוק, ולא אמא, ולא לא אבא ולא אחות, ושאף אחד לא יקרצץ לך עכשיו. אבל אתה חי את זה על האי, לא יום ולא יומיים, אתה חי את זה כמעט חודשיים, יום של סבל, של יתושים מוקצים אותך, אתה מורעב, הסיטואציה החברתית, הפקק, הלחץ החברתי הזה שרודפים לך, אתה חושב שמישהו בא אליך כל יום ואומר, אל תגיע, את לא יודעת לעשות, אתה מפונק, אתה זה, את כאילו, וזה קשה. זה באמת קשה, כמו שאומרים, את אומרת. זה מאוד אינטנסיבי, ואף אחד לא יכול להבין מה שאתה עובר שם, עד שאתה לא באמת אחווה חוויה כזאת. זאת הבעיה שגם שופטים לפי מה שרואים בטלוויזיה. וגם הרבה אנשים באים אליי ברחוב ואומרים, די, נו, אתם אוכלים, די, נו, לוקחים אתכם למלון כשהמצלמות כאילו נחבות. אני אומרת, אם כולם חושבים שבסוף היום אני הולכת לישון בבית מלון ואוכלת ארוחה חמה, אז כאילו, למה אנחנו עוברים את כל הסבל הזה? אז תקחו אותנו כבר כאילו למלון, ממילא לא מאמינים.
אבל בסופו של דבר אנשים הם מורים משילים שם כאילו 15 קילו, אני ירדתי איזה 6. ומה הסיפורים בני ברוכים? למה אנחנו חייבים לדבר עליו? זה כן, אותי זה לא מעניין. למה? לא יודע, דבר שלא, אני לא יודע מי זה כל כך. כי אני לא, כן מוכר לשם שלו. הוא סטנדאפיסט בארץ. הבנתי שהיה דרמות. אני אגיד לכם גם מה. הייתי מוצאים אחד על השנייה. עברנו המון, וגם אני בתור בן אדם הייתי בת 22, היום אני בת 24. נה, כמוני. אנחנו עוברים, בגיל הזה, בשנות ה-20, אנחנו עוברים חוויות מאוד מעצימות, אנחנו משתנים, אנחנו בונים את האופי שלנו, אז כל שנה אני מרגישה ששנה לפני כן לא ידעתי כלום מהחיים שלי. וואו, לגמרי. גם מבחינה רומנטית, גם מבחינה, לא יודעת, הכל משתנה, כל שנה אתה בן אדם חדש. זאת אומרת שאם הסתכלתי על עצמי במסך ויש דברים שלא אהבתי, כמובן שלקחתי את זה לתשומת ליבי ותיקנתי, ואני יודעת מה לא לעשות, ואני אני בן אדם שלעולם לא אראה, אני לא רוצה להתעסק בזה, כי זה כל כך נחלת הבבל, אבל היו שם דברים שכאילו הסתכלתי ואמרתי, וואי, זה לא אני. זה לא אלה של היום-יום, זה לא אלה שהיא שפויה, רגועה ונורמלית, כאילו... שוב אני אגיד, זה מצבי קיצון שמוציאים ממך את השד. ודווקא את זה מרים גם, כי זה הכי מעניין. בדיוק, ברור, זה תמיד יראו לך את הדברים. דווקא את זה מרים, לא יראו את אלה שעכשיו שוכבת על העץ בסטלבט ומשתזפת, כאילו, היא גם... או שסתם מדברת שיחות כאילו משעממות, מבינה? אם אתם עקבתם אחרי מייקל לואיס בעונה האחרונה, כל פרק שהיה יוצא, הוא היה תמיד מלא סטורים, שכאילו, אל תשפטו את האנשים, כי אתם לא יודעים מה הם עוברים שם, והוא לא היה מדבר על עצמו, הוא מדבר ספציפית על האנשים שאיתו על האי, כאילו היה מגן עליהם, היו מוציאים אותם בצורה כזאת קיצונית. אתם רואים, כן, מי שצופה גם בעונה האחרונה יכול לראות שאנשים לא מתמודדים עם מצבים כל כך קיצוניים, שזה, נגיד, למי שלא נותנים לראות את הילדים שלה במשך חודש. אבל התגובה למישהו שכאילו כביכול לא אפשר לה, כי הוא רוצה להישאר במשחק, זה קיצוני. זה כאילו, זה זוועה. זה קשה. מה עשיתי עם הכסף של הישרדות? לא, אחי, מה זה? אני חושב מה שמעניין אותי. מה עשיתי? סתם מעניין אותי. יש כאלה שהולכים בזבזים, יש כאלה שמשקיעים במשהו. לקחתי את הבחור למקדונלדס. שמתי לו אוטובוסים מולו. הזמנתי צ'יקן נאגטס. וואי, אני זוכרת שכשחזרתי מהאי, אכלתי כל כך הרבה צ'יקן נאגטס. זה היה כאילו חלק מהדברים שהיה לי רעב אליהם. חומוס גם, לא יודעת. מבין הכל צ'יקן נאגטס. אתם צמים ביום כיפור, מישהו פה צם? לא. אני לא צמתי שנים, ובשנה האחרונה צמתי. סיפור אחר, סתם הרגשתי שאני חייבת ניקיון כזה לעצמי. אגב, זה עושה טוב, גם מבחינה בריאותית. אפשר לעשות את זה גם ביום-יום, לא חייב את יום כיפור. נכון, האמת שבא לי לנסות לעשות, מישהו אמר לי שהוא עושה דיאטת מים, יום שלם שרק... וואי, שמעתי על זה, אני מכיר מישהו שעושה את זה חודש שלם. לא, מה חודש, מים? אני מכיר מישהו שעשה דיאטת מים 45 יום. אבל לחיים, אני יכולה להתעלף, אם אני לא אוכלת יום שלם, אני רואה שחור, אני יכולה לראות, אני כאילו... כאילו הוא אוכל הרבה הרבה, ואז הוא, לא יודע, זה תקופה, לא שותה, לא אוכל, משהו עזוי. אז זהו, אני גם בן אדם שאוהב שטויה, נגיד אתמול אכלתי מלא שוקולד ואפרופו ובמה וכאילו, אני אוהבת אוכל בריא, אבל כאילו הגוף שלנו צריך את כל השיט הזה לפעמים כדי להרגיש טוב, זה אוכל ביניכם. אני לא מסכים, אבל זה שיחה, לא לנו. למה? זה שיחת בריאות? אני ודוד עושים פלאו. פלאו מה זה? אני כבר עושה את זה מעל שנה. אוכל בריא? נקי? לא, פלאו זה, כן, אוכלים כמו האדם הקדמון, אפשר להגיד. בשר. בעיקר בשר, שומן רווי, כאילו בשר, את יודעת, הכי שומני שיש. וואו. זה נדיר. מעניין. מתן אורי 20. אני פעם הייתי הרבה יותר גרוע ממה ש... אני הייתי שנים צמחונית, חמש כזה, והפסקתי כי אני נהייתי אנמית בצורה קיצונית, לא משנה כמה כדורים של ברזל ותוספת תזונה, אני לוקחת, זה עדיין יורד. כי אני מצטער, אבל זה לא אמור להיות ככה בטבע. כן, תעשיית הכדורים, זה הכל הרבה בשביל הכסף. היית צמחונית מאיזה בחינה? אידיאולוגית, אני מאוד מאוד אוהבת חיות, מי שמכיר אותי זה כל עולמי, כאילו אם אני עכשיו יודעת שמחר בבוקר הולכת לקבל איזשהו בעל חיים, אני לא ישנה בלילה, דפיקות לב, על מתיים, כאילו זה מה שמרגש אותי באמת. אבל ברגע שראיתי, כאילו אני גם מסכים איתך, אני גם מאוד אוהב חיות, קשה לי נגיד לראות כשמובילים פרות ל... התעשייה הזאת מזעזעת. נכון, אבל... אין ספק. אבל הגוף שלנו, יש אנשים שהרבה שיחלקו עליי, אבל הגוף שלנו זקוק. לאבות מזון האלה. נכון, ככה זה תמיד היה, פשוט התעשייה הזאת גרמה לזה. תראי נשיונל ג'אוגרפיק, תראי חריות וזה טורפים חיות, כאילו ככה, בלי רחמים. אני אגיד לך, למה אתה מדבר על אדם הקדמון? אדם הקדמון, למה אנשים בעצם בעידן שלנו משמינים, הם לא זזים. אדם הקדמון, בשביל האוכל שלו, היה רץ והיה... רץ וצד, קודם כל. הפעילות הספורטיבית הייתה מאוד מאוד גדולה לפני הארוחה. זאת אומרת שכן הוא צריך את זה, אבל הוא היה גם מפעיל הרבה מאמצים כדי... אנחנו היום לא עושים כלום. אנחנו פשוט חבורה של בטלנים. אנחנו לא עושים כלום. כן.
זה לא רק בגלל הטכנולוגיה, הטכנולוגיה הנגישה לנו עבודה. מה נגיד על המשקפיים של ה-VR, המציאות המדומה, כאילו העולם הולך לכיוונים. היא פקיעה, היא פקיעה. כאילו העולם הולך לכיוונים הזויים. אני לא יודע מה הילדים אחי שהם יגדלו, היום אתה מוציא ילד, אתה שם אותו ליד אנשים, הוא לא יודע מה לעשות. אז דוב מוציא, ההורים נותנים לילדים שלהם אייפדים ומסכים רק כאילו להשתיק אותם רגע, כאילו. כן, בדיוק, זה כל כך פוגע כאילו בהרבה מאוד דברים. כאילו במשפחה, בהכל. פעם היו כאילו יוצאים לפארק, מטיילים, הם קחתה אייפד. כן, שחק כדורגל בחוץ, יצאו החוצה, תפגעו בעצמכם. כן, אבא וילד, משחקים כדורסל. הם משחקים פיפה, כל אחד בחדר שלו. כן, עם הסוני, נו. זה לא יאומן מה שקורה בעולם הזה. רגע, וכל התגובות האלה, והיית, פגעו לך, שהבנתי, פגעו לך בפרנסה, פגעו לך קצת פרויקטים. אני חושב דווקא להפך. אני חושב שככל שמדברים עליך יותר, גם אם זה לטוב, גם אם זה לרע. אין פרסום רע, כמו שאומרים. אין פרסום רע, חברים. שזה הדוגמה הכי טובה. אבל למרות שזה אבסורדי בעיני. הוא לקח את המשפט הזה רחוק מדי. אני הדבר היחידי שבוא נגיד, אם אני מסתכלת אחורה וכואב לי בכל הסיפור הזה, שאנשים זכו להכיר אלה שהיא לא אני. זכו. שהציגו אותך באור, לא, בשביל זה את פה. בוא נגיד, הם ראו טסטות וגמרתי כל כך הרבה שטויות, כאילו, הייתי כל כך מורעבת שאני אספר לכם, הייתי הולכת וכותפת פרחים וגיבולים ואוכלת, חזרתי עם פריחה שלא הצלחתי להיפטר ממנה בערך חצי שנה. למה אחת גיבולים? מרעב, מבכי, הייתי בוכה והייתי תולשת דברים מהרצפה ואוכלת. אתה יכול לדמיין את המצב הקיצוני שהייתי נמצאת בו. למה אבל? כי לא היה לנו אוכל. היה לך סק אורז עם תקציב כאילו לחודש, לכמה חודש, כמעט חודשיים. אה, מדברת על האי. כן, על האי. אה, חשבתי כשהייתי ילדה, לא הבנתי. אה, כזה חושב איפה היא גדלה. חס וחלילה, אז בעצם חבל לי שראו דמות שהיא בסבל בעצם, שהיא במצוקה, והיא לא באמת כאילו אני, אתה מבין? וגם כל מיני, זה נהיה בדיחה, אני דוגמנית, סבבה, אני דוגמנית, אבל אני כל כך הרבה מעבר, כאילו יש לי כל כך הרבה עוד רבדים. כן, יש סטיגמה על דוגמניות. אני אגיד לך את האמת, כאילו, אני לא רוצה לפגוע בדוגמניות, אבל הרבה מהדוגמניות כאלה, ממי שאני פגשתי, שהן כאילו ריקות מתוכן. תשמע, היום גם בחורה יכולה לעשות בוק ולהצטלם ולהעלות כמה תמונות ולרשום באינסטגרם, בביו, הפאשן מודל, כאילו, ואז היא דוגמנית, אתה מבין? למה? כי היא יכולה לעשות את זה. כי היא יכולה לעשות את זה. גם אתה יכול לרשום לעצמך. כן, אבל זה לא הופך אותה לדוגמנית. אנחנו מכירים מישהי שרשמה בביו. יפה, אבל מישהו שלא מבין, כאילו, ולא יודע, אז זה כאילו גורם למקצוע שלך להיות משהו קצת מזלזל. אתה מבין? כי כל אחד... אבל אני חושב שזה בכל מקצוע כזה. כן. בכל מקצוע, כאילו, אני מכיר... אם תסתכלי על כל מקצוע, בכל מקצוע יש את החברה... אנחנו מגיעים מעולם של צילום, אנחנו צלמים, וכשאני רואה מישהו ש... כאילו, עשה פרויקט אחד בחיים, וישר רושם, כאילו, אני צלם, או סינמטוגרפר, או משהו כזה. כן. כאילו... הוא לא יודע אפילו מה זה אומר. אין בעיה שהרמה שלו היא לא מספיק כזה, או... נכון, אז אתה צודק, בכל מקצוע יש את האנשים, אבל כן, מסכימה איתכם. טוב, בוא נעבור... רגע, יש לי שאלה, רק לפני זה. אומרים שיש לך אצבעות ארוכות יותר מהרגיל, זה נכון? יש לי. מה, באמת? מה זאת אומרת? תעשי רגע, לא יודע, אתם... זהו, רציתי לבדוק, תראי לי שנייה. וואו, באמת יש האצבע ארוכה, אחי. רוצים לומר את זה, תכופף לי את האגודל. לאן? אחורה. מה אתה, הייתי דבע אותך, אחי, אני אומר לך, איזה פה זה? לא, כאן לפה, ככה, סתכל. אה, הוא שנייה, ניתק על התאי שלו במקום. לא? לא, אתה לא הבנת. ככה. או, פאק. מה קורה פה, מה קורה פה? סתכל, עירו את זה, תחזיק את המיקרופון. לא, שימי פה, שימי, אני הבנתי. עוד. יו, איי, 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 רגע, גם ביד השנייה? סבא, זה מרגיש כאילו אין לשומע את זה. יש לי גבישות יתר. רגע, תחזיק את המיקרופון. שמע ישראל, אם עליה, אחי, אם עליה, לא. כן. אני גמישה ככה בכל הגוף. עשר דברים שלא ידעתם על אליי, איילון. וואי, אלוהים, שמור. כן, לא יודעת, נולדתי ככה. מה רצה לשאול? על חיי הדייטים. את עכשיו רווקה? נכון. נו, בואי תספרי איך הולך חיי הדייטים, איך הגברים שם בחוץ. אז זוכרת הסיפור על הפרחיות והקוטג'? נו. אז אני מדברת על זה, על הדברים הקטנים האלה שיכולים להרגיש, כן, אז הכרתי בחור שכאילו, כבר קלט על ה... כאילו, לא אומרת שעכשיו, אתה יודע, אני רווקה, אבל שתי האנשים האלה שאתה פוגש בדרך, והם יודעים לזהות כבר להתחלה, כאילו, לרגש אותך בדברים הקטנים, זה מה זה חשוב. אנחנו טובים לזה, דוד. כשמישהו מוצא חן בעיניכם, תסתכלו על הדברים הקטנים, ותדעו איך לשמח אותם, להפתיע אותם, לרגש אותם, זה כל כך חשוב. בדיוק נשים. גם הדברים הקטנים זה הדבר הכי חשוב. זה הכי חשוב. זה קריטי מאוד. לא על הדברים הקטנים האלה, ראי. לא, אני מדבר על, אתה יודע, על זה שאתה מביא לפרח, כמו שאתה מוציא אותה לים. זה הדברים הקטנים. כן. לא הכל זה פרחים כל הזמן. בואי לצפון, בואי נלך לטייל, בואי נברח, כאלה. היה לך איזה דייט הזוי, משהו שהפחיד אותך בדייטים? תפרי לנו משהו מחיי הדייטים שוואו, מה קרה פה? לטובה או לרעה?
הזוי. הזוי. אוקיי, יצאתי עם מישהו, וזה מקשר כזה ברחתי, כי מאוד מאוד קשה לי. בוא נגיד, אני יוצאת עם בחורים פשוטים, בחורים שיש להם, ויצאתי פעם אחת עם מישהו שמאוד מאוד דאג לי, אבל זה כזה, פספסתי טיסה. היה אמור להיות לי קמפיין לדיור ביוטי של האיפור. סתם ככה ביום יום, כאילו. הטיסה האחרונה ללונדון יצאה, ואז הוא אמר לי, אל תדאגי, אני שולח לך את המטוס הפרטי שלי. מה? כן, היא אמרה לי, אני אוהבת אנשים פשוטים, פתאום, לא, אני אשלח לך מטוס פרטי, זה פשוט? לא, אז זה לא פשוט. ונלחצת מזה? נלחצתי מזה, כי זה כאילו זה... מה, אני גם הייתי נלחץ, מה זה? זה פחד. זה מאוד חשוב, שיכול לי מטוס אישי בשבילי. אבל זה אתה אומר עכשיו מהרמה הזאת. אני אגיד לך, אני גם... אם אתה בסדר, אם כאילו אתה בסדר גודל כזה. נגיד שיש למישהו נני בבית והולכת אחריך מהבוקר, מה את רוצה לך? אתה רק סיימת את האוכל בבוקר, מה את אוכלת לצהריים? ואז כאילו... לא, זה כבר להיות נידינס, זה יותר מדי מוגזם. אני באה להכין לעצמי את הקפה, אני אכין... אני לא אוהבת. זה כמו שמישהו יבוא אחריך ורצה לנגב לך את התחת. זה אמור להיות יחסים. אני אוהבת לאכול מתי שאני רוצה, ואני לא יודעת אם אני רוצה לאכול צהריים בכלל, או אני כאילו, אתה לא יודע, אני אוהבת להיות אדם לעצמי, אני אוהבת לעשות בעצמי, אז אני ברחתי מהעולם הזה, כי אני בן אדם פשוט. אני גם חושב שבזוגיות, הזוגות שמתכתבים כל היום. גדלתי בבית קטן, בבית עץ, במושב, אני פותחת את העיניים בבוקר, אני יורדת כאילו לדשא. אני לא אוהבת, אני כן, אני חיה בעולם של זוהר וכולו נסעתי. לא היית רוצה לחזור למושב הפשוט הזה? תשמע, ההורים שלי עדיין גרים במושב הזה, אני חוזרת לשם כדי להירגע. אתה חושב שאני טסה לשטיח האדום בקפרי, באיטליה, ואחרי זה חוזרת למושב. זה קיצוני, אבל... אבל זה קיצוני גם לטובה. זה קיצוני לטובה, זה שומר על איזשהו איזון ורגליים על הקרקע. בדיוק, יש לך בנה, לחזור הביתה כזה. הרבה אנשים שנמצאים שם תמיד. אני יודעת בסופו של דבר מי אני. והכי חשוב להיות צנוע ושלם ולאהוב וכאילו להודות כל בוקר באמת על מי שאתה ועל מה שיש לך וככה רק דברים טובים באים מניסיון. יש הרבה אנשים שנמצאים כל הזמן בשטיח האדום הזה ואף פעם אין להם את הרוגע. אז שם הם משתגעים. שם הם משתגעים. ג'סטין ביבר למשל, דוגמה שאני מאוד מאוד אוהב, כאילו. גם אני אוהבת. הוא תמיד היה שם. הנה, מצאנו סוף סוף מישהו. את ראית הרי מה היה לו בשנים האחרונות. אני חושבת שחוסר רוגע גורם לך למחלות, גם פיזיות. זאת אומרת שאנחנו חייבים למצוא את הבלנס ואת הרוגע שלנו כדי לשמור על, על הגוף שלנו גם. ואיך את שומרת עליו? יש איזה משהו שאת עושה, משהו מיוחד שמגיע אותך? אני חושבת שעצם זה שאני כל כך אוהבת את עולם החי, בעלי חיים, אני מוצאת שם את המפלט שלי, את הרוגע, גם אם זה עם הכלבה שלי, או גם אם זה ללכת לגן חיות. יש לי קטע כזה שלכל מדינה שאני מגיעה, ו... באמת לכל מדינה, אם הייתי בקניה, או בדובאי, או בלונדון, או לא יודעת, בכל מקום בעולם, אני הולכת לגן חיות לבחות, כמה שזה עצוב ולראות גן חיות, אני... בעלי חיים כלואים. בשנים האחרונות, מה זה התחלתי לא לתמוך בזה? כי רק עכשיו הבנתי, כאילו, כשהייתי ילד, זה היה מה זה כיף ללכת לשם. נכון, ורק היום אתה מסתכל ואתה רואה היפו כזה חמוד שמן בתוך בריכה, ואתה מבין שהוא לא באמת, הוא רוצה להיות באפריקה, במרחבים, כאילו. בטבע. אז התחלתי, אני לא הולך... אני הייתי בתאילנד על טיול, רכבתי על פיל, כי זה כאילו, אתה יודע, בתור ילדה בת 16, זה מרגש, ופתאום ראיתי את הבעלים, איך נקרא, את זה שמרכיב את הפיל, פתאום נותן לו מכות עם יתד ממתכת על הראש, הזדעזעתי, אמרתי, לעולם, אני לא אתמוך בדבר כזה. אני בכלל לא יודע איך אפשר להגיע לדבר כזה. מזעזע, וכל הסי וולד, כל ההופעות של הדולפינים, של הלוויתנים, כל העולם המים. אנשים לא יודעים מה קורה מאחורי. אתה רוצה לשמוע כזה בתאילנד ספציפית? הם מסוממים, מזעזע. יש שם נחשים שאתה יכול לבוא וללטף. אני פשוט הייתי 4 פעמים, אז אני יודע כאילו... מסוממים? כן, אני אף פעם בחיים לא עשיתי שום אטרקציה עם בעלי חיים. ידעת כי ידעתי את זה מראש, את כל הדברים האלה. ידעת שכל הדולפינים המעולפים משייפים להם את השיניים, מסרסים אותם, נכון, כאילו... נכון, נכון. וואו, כן, אני כן, לא יודעת. כן, מה? הם לא אוהבים... למה משייפים להם את השיניים? כדי שהם לא ינשכו. למה, נושכים דולפינים? כי הם לא רוצים שיגעו בהם. דולפין זאת לא חיה שהיא ידידותית כמו שמציגים אותה. אתה, כשאתה צולל נגיד באילת עם הדולפינים, אתה לא יכול לגעת בהם, רק אם הוא עבר ו... כמה אדם יכול להיות רע שבאילת, בריף הדולפינים, פעם היו משחררים את הדולפינים, הם היו, בגלל שהם כל כך אוהבי אדם, הם כן אוהבי אדם, הם היו מתקרבים לסירות,
ואנשים היו דוחפים להם אבנים לחור ומשקיעים אותם ככה, דולפינים משקיעים אותם בוודקה באלכוהול, וככה הם היו מתמסטים. אנשים כאלה צריך להרוג, אני מצטער. באמת אני אומר לך. בדיוק. אמיתי. אז התעשייה בתאילנד, הנחשים שם הם מסוממים, כדי שאתה תוכל ללטף אותם. האריות שסגורים בכלובים שאתה יכול לבוא, והנמרים שאתה מצטלם איתם, הם גם כן, יש להם סמי הרדמה. הפילים שרוקדים כביכול, או דברים כאלה. כן, זה מזעזע. מגיל צעיר מפרידים אותם מאימא שלהם, ועוברים התעללויות. אבל מה שבין הדברים הקיצוניים זה שכשעושים את הטיולים על הפילים, הפיל צריך להתכופף כדי שאנשים יוכלו לטפס עליו. אז איך מלמדים אותם להתכופף? הם שמים אותם על משטח רותח, וכשנהיה לו חם, אז הוא מתכופף, כאילו, והוא יורד על הכאילו כביכול על המרפקים, ומסמנים לו איזשהו סימן. וברגע שהם שמים את הסימן הזה, הוא יודע להתכופף בעתיד, כדי שאנשים יוכלו לטפס עליו. וזה מטורף. אבל באמת שעדיף למות. זה אבסורד. אני שמעתי שבקורונה הרבה מאוד מהעסקים האלה קרסו, כי לא היה תיירות בכלל, וכל הרבה מאוד מהחיות שם יצאו לחופשי. אתה מדכא אותה, אני רזת לא, ואני באמת, לא, זה ממש עצוב. זאת האמת. כי אני מכיר כל כך הרבה חברים שהיו טסים לשם, ואני אף פעם לא הייתי, כאילו, תמיד הייתי אומר להם, אל תלכו לזה. זה חשוב לדבר על זה, כדי שאנשים לא ילכו לבתי לגני חיות, אני באמת חושבת שאנחנו עושים מצווה עכשיו, כי כמה שקשה, אתם רואים, אני ישר נסגרת. שלא ילכו לגני חיות, שיסגרו. כן. שיחזירו את החיות האלה לטבע. זה לא ידעתי, זה וואלה, סיפורים הזויים. בקרקס, רגע, קרקס. שלא ירכבו על פילים, שלא ילכו יותר להופעות של דולפינים, של לוויתנים, כל הסיור. היית בקרקס פעם? לא, ואני גם לא רוצה. זה בכלל. קרקס זה היום ונורא. זה עוד יותר גרוע ממה שאתה מתאר בתאילנד. אני יודע. זה בכלל. אין בעיה עם כל הטוקים והקופים שמטיילים. זה מאוהבי אדם. אתה רואה, הם גם ירוצו אליך. כלבים, נגיד, שרוקדים, וזה גם סבבה, כי כאילו, הצורה שכן. כן, זה אילוף מיוחד. בדיוק, זה אילוף מיוחד פשוט, בדיוק. כן. אבל כל החיות האחרות שלא נועדו להיות מעולפות, יש סיבה לזה שמאלפים אותם בצורה כל כך אגרסיבית. לי היה טוקי ארה, טוקי ענק, זה 2 מטר, אתם מכירים את זה? הצהוב כחול. כן, שמדבר. צ'ארלי קראו לו, כן, הוא מדבר, וואו, הולך על הרצפה ונשכב. צ'ארלי, הוא גם מבשל. הוא היה פשוט נשכב על הרצפה ורוצה שגרדו לו בבטן. יש בעלי חיים שאוהבים, שנוגעים בהם, אוהבים, שמלטפים אותם, אוהבים, שמאלפים אותם. אבל יש חיות שבעלי חיים שלא נועדו לזה. אתם חושבים שטוקי אמור להיות כאילו בכלוב? ברור שהוא לא אמור להיות, אבל מה אתם אומרים על זה שטוקי בכלוב? אבל הנה, אז בוא נגיד גם, בוא נייחס לזה שקניתי את צ'ארלי עם כנפיים גזורות, כדי שהוא לא יעוף ולא יברח. איזה בעל חיים רוצה שיגזרו לו את החופש שלו, את הכנפיים שלו? ולא, כי יש לי פשוט טוקי בבית, ואני חשבתי על זה בזמן האחרון, אני כל הזמן חושב על זה. תחשבי רגע שאת גודלת מראש כבר בכלוב. הוא לא מכיר אחרת. לא, כי אנחנו משווים את זה, נגיד, שאם אני הייתי בכלוב, איך אני הייתי מרגיש? אבל אם היית נולדת מההתחלה בתוך ולא כלא, ולא יודעת משהו אחר, בתוך זה, ולא היית יודעת מה יש בחוץ, איך זה יכול להיות. יש סיפורים שאנשים, כן, איך אתה יודע מה זה חופש? קלו אנשים אחרים בתוך בית, אתה יודע, פתאום יצאו לחופשי וגילו את החיים האמיתיים, אתה יודע, בסיפורים הזויים בארצות. אתה לא מכיר אבל את המושג חופש אם לא היית בחופש הזה. נכון. כן, מבחינתך זה בסדר. אם להכניס אותך עכשיו לכלא, אתה תהיה עבוד, כי אתה תחשוב מה יכולתי להשיג ולעשות. זה כמו לקחת למישהו את הראייה כשהוא ידע שהוא רואה. אולי ולד איתה. אולי ולד בלי. כי הוא לא יודע איך זה נראה. זה מוזר המחשבה הזאת. הוא ירצה לנסות, אבל לא יודע איך זה נראה. מעניין. אני חשבתי, אני כל הזמן כשאני רואה את הטוקי שאני חושב על זה. אגב, יכול להיות שמי שנולד עיוור רואה עולם יפה. זה גם מעניין. חד משמעית. כי תחשבי, תחשבו, כי פעם דיברנו על זה בשיעור צבע של הרבה. הרי הוא לא יודע מה זה צבע. נכון, זה כל הקטע. הוא יכול להרגיש. תחשוב שאף פעם לא ראית, איך אתה מתאר מה זה צבע אדום למשל. זה חם. אתה פשוט מדמיין, איך האנשים, איך אתה מדמיין בני אדם, אחי, אתה לא יודע כמה נראה. אתה יודע איך מתארים לדעת, אני חושבת שהרי כשאתה נוגע במשהו, יש להם חוש מישוש מאוד מאוד מפותח. אבל חם, את יודעת שזה צבע אדום, כי עשו את זה, כי את רואה אש, את רואה... נכון, אבל ככה הוא יכול לראות צבעים לפי תחושות. הוא לא יודע מה הוא רואה, אבל הוא יודע להגיד מה זה בערך, אתה מבין? פשוט לפי הרגשה, ולא לפי הראייה. כן, הוא בונה לעצמו. אנחנו מדברים על אדם שהוא עיוור לגמרי, או עיוור צבעים? עיוור. וואי, זה שיחות אמורות. מעניין לעשות ניסוי כזה של לקחת כאילו דברים בחדר חשוך, כאילו, או שלשים לך, לחזות לך את העיניים, ואתה צריך להרגיש, מתארים לך את זה, ואתה צריך להרגיש את זה ולתאר את זה. כמו הדובי הזה למשל, ואחר כך לצייר את זה, איך תיארת שזה נראה. זה מעניין, ככה שאתה. וואלה, זה מעניין, אחי, זה רעיון טוב וסרטון אפילו, אחי. בוא נעשה את זה. האמת, יאללה, אני זורמת. בוא נעשה את זה. אוקיי, גם את רוצה לבוא להשתתף? יש לנו פה, יש פה. וואלה, חזק רצח. טוב, אני גם קראתי שיש לך טראומה מנשים, שזה משהו ש... נכון, גם אני קראתי על זה. אז זה ישן, וואו, אתה מבין, כמו שאני אחזור... לא, סתם, זה אבל ממש מעניין למה. כן, מה קרה באותה תקופה? שמה... גם לי יש טראומה מנשים. אני, האמת שאני פוגשת הרבה נשים שהן נפגעות נשים, זה מצחיק, אבל... איך זה קורה? לא יודעת, יש קטע של בנות שמואבות להיות הרבה פעמים אכזריות אחת לשנייה. אבל זה ברור. למה זה ברור? לך זה ברור, אתה גבר. לא, לא, לא. זה ברור כי זה קורה, אני מתכוון, כי זה ככה.
בשנתיים האחרונות, הכרתי כל כך הרבה בנות מדהימות, ויש לי באמת חברות שאני מאחלת לכל אחד שיהיה לו חברות כאלה. באמת, זה מרגיש אותי אפילו להגיד, אבל... אבל יש הבדל בין ילדות לבין כבר בחורות שעברו כנשים, כן. אני לא יודעת מאיזה מקום זה נובע, אולם... אבל כן, יש נשים... זה מין תחרות. שיעשו מעשים שהם לא עולים על הדעת בכלל כדי לפגוע. כמו מה למשל, אם עשו לך פנטיישו פעם איזה משהו פגע לך מאוד? אם אני לא אעלה מקרים שלי ספציפית שעשו לי, אבל... עזוב, לא ניכנס לזה. כל אחת יודעת וכל אחת מכירה אישה שעשתה לה משהו. אבל זה נובע מקינה, זה נובע ממקום מסוים. כן, אבל עד כדי כך, אתה יודע איזה דברים עושים לפעמים? אתה לא יכול להבין את זה, אני גם לא יכול להבין את זה. אבל אני יודע שזה כן נובע מקינה, כנראה יש לך משהו שלהם אין, או עסק משהו שהם רוצות. אני לא אוהבת להגיד את זה, אבל... זה גם יכול לקרות מדברים קטנים, אבל... אני אגיד לך, אני בן אדם שהוא כל כך שלם וכל כך שמח ומודה באמת על כל מה שיש לי, זאת אומרת שיש לי כל כך הרבה מקום גם לאהוב ולתת. ויש נשים... זאת הבעיה, אני חושב, לא שלך. של אחרים שהם בעצמם לא שלמים עצמם, והם רואים שאת שלמה עם עצמך מתעצבנים מזה. זה מעצבן. זה מה שהכי מעצבן. זה מרגיז. כשאת לא מתייחסת למשהו שאומרים לך, זה הכי מעצבן שיש בעולם. זה כן, נכון. אז בגלל זה, זה נובע מזה. החברות שאמרת שיש לך עכשיו, זה חברות שהן מגיעות מהעולם שבעצם של הפרסום, או שהן כאילו מתחת למסך ובחורות פשוטות? תשמע, טוב לי, ואני מסננת מהחיים שלי אנשים שהם משפיעים עליי לרעה, או מנסים לעשות משהו. כל מי שאיכשהו מגיע אליי באנרגיה שלילית, אני פשוט עושה... מורידה אותו, מסננת אותו מהחיים שלי, ואז הוא לא בחיים שלי יותר. מורידה אותו, איטמן. טוב, יאללה, קדימה. תעלים את הבחור, הוא מעצבן. מורידה אותו, כן. מורידה אותו. ראיתם את הסרט אנה? אנה? זה דוגמנית, כן. סרט טוב, אגב, ממליצה, שהפכו אותה לסוכנת קגב. וואה. כן, אז יש לה כזה את העולם. מה זה קגב? שהיא כאילו... אתה יודע מה זה קגב? מצולם כזה כאילו... שמעתי את זה. כן, הדוגמנית שהיא הכוכבת שעשית כל מסע של לוס, אני מאוד מאוד אוהבת אותה, אז מה שאני אוהבת בזה זה שכאילו היא שייכת לעולם הזוהר, אבל כאילו על פניו היא גם איזה לוחמת שהיא כאילו, זה מפגר בעיניי, זה מהמם. קגב זה השירות החשאי של רוסיה של פעם. אני נראית כזה, זה בלונדינית, עדינה וזה, אבל כאילו רוב החברים שלי קוראים לי ארלי קווין, אני הכי משוגעת שאתה כאילו. ארלי קווין? כן, את מזכירה. כן, שמתי לה שפתאום פנו את המצלמות, האנרגדית וזה. אם שכחתם את הצ'יקן אגצי, זהו. זהו. אתמול הצטלמתי לקמפיין של טרקטורונים, אז כולם... טרקטורונים? כן, מטרו מוטור, זה חברה של... אתה יודע, של... טרקטורונים גדולים כאילו? כן, כן, אז הם היו מופתעים, כמו כאילו... אני אומרת, לא הייתם מופתעים מספיק בהישרות שבתי יכולות שכאילו, אתה יודע, אתה רואה בחורה שהיא באה מעולם האופנה, וזה אתה פחות מדמיין שהיא עכשיו... תנצח לוחם שייטת מתחת למים. אבל זה מה שהכי מתאים לפרסום את יום. אז פתאום אני עולה להם על הטרקטורון, דופקת להם שם צלחות, דריפטים בבוץ, במים, כל השיער שלי, ואז הם מסתכלים עליי כזה, מאיפה הבאת את זה? את אומרת, הייתי יכולה לסרק בסרט סוכנת חשאית כזאת עם הגוף, עם הבגד הצמוד השחור הזה של הנלחמת. בול, מדויק, כן. ממש מתאים לך. וואלה, הייתי לוקח אותך לסרט, אולי באתי. אני מעדיפה את עצמי יותר כטומבוי ופחות בגלם והכאבים. אני לא תראה אותי יוצאת למסיבה עם הכאבים, אלא אם כן סוכנת שמרה לי שומעת, אלא תהיי קצת בת היום. אני בכלל... יש אנשים פתות. אני אישית, זה דבר שאני בחיים לא אבין הכאבים. אני נגיד לא אוהבת. הכאבים אני בחיים לא אבין. אחי, אתה יודע, זה לא נוח זה? אני לא אוהבת לעשות ציפורניים. עכשיו, כבר כמה שנים שאני לא עושה. אבל עכשיו יש לך. אז עשיתי לק, כי אני לא אגיד שנפלתי לחץ חברתי, אבל כולם רושבים בסטורי, למה את לא עושה לק? למה את לא עושה לק? הנה, עשיתי לק. זה הסוטים האלה, מה את חושבת? ברור. זה כל הסוטים האלה. יו, אם כבר מדברים על סוטים, כמה הודעות אני מקבלת על... מה הדבר הכי... כפות רגליים. אתם אומרים פה משהו, אני אומר לכם. אני לא מבין. אני לא מכיר באדם אחד שיש לו פוט פטיש, אבל למה שהוא כולם אומרים, כל הבחורות אומרות שיש להן מיליון מטרידים כאלה. מלא. איך אתה לא מכיר באדם אחד? אני לא מכיר. אין לי חברים. יש בגוגל עמוד שקרדשן חשפו, כי היא מלטה, שיש לה וויקי פיט. מה זה וויקי פיט? זה כמו אלבום. כן, אני מכיר את זה. באתר, שרשום נגיד קים. את מבינה שיש לו פוט פטיש. אלון שואל אנשים, אחי, אני לא נכנס. יש לי יוזר שם, רשום אליי, אלון, ויש שם 1,000 תמונות של כפות רגליים. תרשום. 1,000 תמונות. שאת האמת או שלקחו לך? שלקחו לי מהאינסטגרם, מהעבודות שאני... לא, זה מוגזם. עבודות שלא ראיתי מעולם. זאת אומרת, נגיד, הצטלמתי לאיזושהי חברה בשוודיה, אז התמונות האלה הגיעו לאתר עם זום לכפות רגליים שלי. אתה מבין? איזה סטורי שהעליתי עכשיו, שאני שוכבת בבריכה בדובאי, אז זום לכפות רגליים. אתה אומר, מי הבן אדם משועמם שעושה קולקשן? אני לא מהם, אחי, אז תגע אליי, אני לא כזה, זה לא אני, אחי. תשמע, איזה עזוי זה.
תודה רבה. זה רעי להקים את העמוד הזה, אני אומר לכם. כן, מה אני יכול, אחי, זה קשה לי, אבל לא, לעשות כאילו צלם לזה. אגב, יש דברים יותר מוזרים, שזה פוביות. אני, כאילו, אני מכירה אנשים, פוביה מכפתורים, רואים כפתורים, צרחות. באמא שלי יש פוביה מסרוכים, זה הדבר הכי אבסורד. ממה סרוכים? לא ידעתי. מה קורה? אני רוצה לעשות לה... כאילו אני בא לי מסרוך ככה? כן, היא לא תקרב אליך. אני אומר לך, אמא שלי כמעט... מה, כאילו כזה? ממה זה נובע? היא אומרת שזה מזכיר לה נחשים, תולעים, לא יודע, יש לה... אתם מבינים איזה... אני רוצה לעשות מתיחה, שאני שם את כל הבית, אחי, מפוצץ בסרוכים. אתה יודע מה יקרה לה? תאבד אותה. אחי, תשתגע. צעק אותה, ניתן לי את אימא. אם תקשיב, אני יכולה להיות שם כשזה קורה. הנה סרוכים, ולאיילון, בבקשה. אל תראו אותם, אנחנו עושים דברים מאוד מעניינים, כן? אנחנו כל פעם עושים משהו מגוון ומעניין. אמא שלי גם ככה רוצה את הבוי. אני בא. אני אראה לך מה אני רוצה לעשות. אני רוצה כאילו לשקיף את זה על הרצפה. רוצים לשמוע משהו מצחיק. רגע, רגע, לחסות את העיניים ולשים עליה נחש. היא מתה מפחד מנחשים. כאילו יש כאילו משחק כזה. זה סטייל דוד דוברק. כן, בדיוק, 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 בדיוק. אתה שם כאילו קודם מצלמה וזה, ואז פתאום אתה מביא נחש. הרי עם חוסה, העיניים שלו חוסות, היא לא יודעת מה קורה. יש לי גם נחש להביא לך עכשיו. לא, לא זה, לא זה. לא, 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 לא זה, אחד אחר. אה, באמת? אתה מכיר משהו נחשים? בטח, בואו. כן, כן, יש לנו. יש לאנשים סוטים, יש פה באמת. מה רצת לספר משהו מצחיק? איפה אתה גר? אני? מצחיק. בבאר שבע. וואלה, איזה מצחיק. בבאר שבע עם מסריאל. הייתי בלונדון אתמול. איזה עורך. קיצור. אז ההורים שלי התגרשו, ואמא שלי עברה לגור בעמק איילון בשוהם. היה מצחיק, אבל... אמרת מצחיק. לא, חכו, אני מגיעה לפאנץ', אני מגיעה לשם. בקיצור, אז אלה, איילון גרה בעמק איילון, אבל אני אגיעה לסיפור, מה שמצחיק. אתם יודעים איזה ג'וזי? כן. אז הוא התקשר יום אחד, כזה יום בעיר אחד, באמצע היום לאקס שלי לרז, והוא אומר לו, שומע, אתה יכול להעביר לי את המספר של אלה? אז אני אומר לו, למה אחי? אז הוא אומר לו, שמע, קיבלתי איזה דוח באיילון, אני רוצה שהיא תבצע לי אותו. רגע, הוא היה רציני? הוא היה רציני. באמת? סופר. מה? זה נשמע כמו בדיחה שאומרים כאילו, כדי להתחיל, או סתם כאילו... לא, אמיתי, לדעתי הוא באמת חשב שאני כאילו הכביש של אבא שלי, אז מאז כאילו, כששואלים אותי מה של משפחה שלי, אז אני עושה... לא. אה, הוא לא של אבא שלך, אז למה הבאנו אותה? אני חושבת שאני נציף הפרוטקציה, אני מבין אותו בגלל זה. אנחנו גם עמדנו בפקקים בכביש הזה. כשאנשים כאילו, נגיד מישהו שלא מכיר אותי, אז אני אומרת לו, מה של משפחה? אז אני עושה, איילון, כמו הכביש, תזכור. כמו הכביש, בדיוק, תזכור אותי. אז זהו, נגמר מצחיק. נגמר מצחיק, נגמר מצחיק. עכשיו נחזור לבאר שבע. אז איפה אתה גר? יש לי סיפור מצחיק לספר, הורים שלי התגרשו. זה בדיוק, זה נהיה עמוק פתאום. רגע, מצחיק אם נשים עם זה מוזיקה. אגב, דרך אגב, עשיתי פוני, מה אתם אומרים? זה חדש. איך זה היה לפני הפוני? רגע, אני עשיתי. כן, בדיוק, איך זה היה לפני, שנייה, בוא נראה את הלפני. עכשיו עם הפוני? זה כמו ג'סטין ביבר. כן, יפה, יפה, יפה לך הפוני. תשמעו, אתם חנפנים. לא, באמת, זה יפה, למה? זה כאילו, זה... לא, מה יש לי להתחנפן? הכביש לא שלמה. שימו לב, לא כמו הטלטלים שלי, אבל זה יפה. שימו לב, גם לפני היה לך יפה. ככה או ככה יפה לך. כולם מסתכלים עליו. רגע, עכשיו עד שאת כאילו מוכרת וגדולה והכל, את לא מפחדת שאנשים כאילו מתחברים אלייך אולי בשביל הפרסום? רגע, מה? דיברת על פטישים. מזמינים אותך לפודקאסטים בשביל הפרסום. שנייה, מה הפטיש שלך? אם יש לך כזה. מה הפטיש שלי? אה, וואו. זה מעניין. כן, איך לא שאלתי? זאת השאלה הראשית שלי. זה נהיה פה מעניין. רגע, אנחנו... לפני שהגעתי לאי, אז באודישן שאלו אותי מה אני אוהבת. כאילו, איזה גברים אני אוהבת, אז אמרתי כאלה... שרירים, קעקועים. שרירים, כן. איך אתה יודע? אלפא כאלה, רעים. לא יודעת למה. תסביך. אבל כן. מה זאת אומרת למה? כי מביאים ביטחון, זה גבר. את רוצה גבר שהוא גבר. אבל ואז שאלו... מה זה תוכל? אישה שאלה אותי, למה צריכה מישהו שייתן לך ביטחון? כאילו, כאילו שתביא... שומר, בדיגארד, למה צריכה מישהו שיגונן עליי? שבחורה אומרת שהיא לא אוהבת נייס גאי, זה לא מסיבה שהוא בן אדם רע או משהו. אני תמיד הולכת על הבחורים הרעים, יש בי משהו שמחפש את זה, כאילו בנרות, את הבד גאי, את הילד שכאילו היו מעיפים מהכיתה בשיעור כזה, לא יודעת. ריין, מה אתה הולך לעשות אחרי הפודקאסט הזה? מה, קעקוע? בבקשה, חברים, בבקשה. אני הייתי שלוש... למה הראיתי לך, אתה חושב? מה ידעתי? איפה הקוטג'? תכניסו את הקוטג', חברים. אני הייתי שלוש יחידות במתמטיקה, אם זה מספיק. לא הייתי מגיע לבית ספר בכלל. כן, כי היית גר בכפר, לא היה לכם בית ספר. נכון, אבל נכון. תסכימו איתי שאלה שתמיד המורות מעיפות מהכיתה, זה תמיד הילד הכי אהוב עליהן. לא, אתה כן, ברור, כזה. ברור, ברור. פשוט אנשים לא מבינים את זה. גם הייתי מאוהבת בילד הזה בכיתה, בתכלס. כן, תמיד זה שמעיפים מהכיתה, כל המורות אוהבות. אתה רואה את הילד הזה עכשיו בבית עצמי. זה הייתי אני. לא אמרו שלא הגיע לשום מקום. כן. רציתי לשאול, מה דעתך על כל הנושא של האונלי פנס?
שנכנס עכשיו. אוני פנס, וואו, תקשיב, כל היום... כל הזה, אתה מביא לי טק. כל היום, מהבוקר עד הלילה, אני מקבלת אונלי פנס. העם דורש אונלי פנס. העם דורש אונלי פנס. רוצים אונלי פנס. בבקשה, אני אהיה, כאילו, המעריץ, כל מיני, ועכשיו זה מהארץ. עכשיו, למה לא? אני מקבלת, love from Brazil, please open only fans. love from Japan. כאילו, למה לא? למה לא? אתה יודע, never say never, אבל בוא נגיד ש... קודם כל, הסוכנויות שלי בחול פחות יקבלו את זה. תלוי גם מה התוכן שאתה מציג שם, יש לזה דרגות. שנייה, לא, אתה יכול לעשות שם גם שיחות וידאו, ופתאום זה הופך לתעשי ככה, אבל אם התוכן שלך שם הוא אקסקלוסיבי למעריצים שלך, זאת אומרת, שאם אני יושבת בבית ואוכלת פיצה, ובא לי להעלות את זה לאונלי פנס, שזה יהיה תמונה פרטית ואקסקלוסיבית, רק למעריצים, כאילו, לא יקרה זה מעריצים, למעריכים שלך. כי הרבה אנשים לקחו את האונלי פנס לכיוון מיני, נגיד לך למה, יפה, כי אונלי פנס הוא סוג של פלטפורמה לאנשים שמביאים שם את ה סוג של פרובוקטיביות, אבל זה יכול ללכת גם למקום מאוד מאוד טהור, אם אתה מציג אותו במקום כזה שזה בעצם תמונות אקסקלוסיביות בתשלום לאנשים שרוצים לראות. שזה מה שאנחנו עושים, למשל. למשל, מאחורי הקלעים של היום צילום. רגע, עזוב את זה, הדוגמה הכי טובה, אנחנו עושים עכשיו, את מכירה את אביתר עם הכלבה? עם ניקי? כן. יופי. אז אנחנו עכשיו פתחנו לו עמוד, כולנו ביחד, עשינו עמוד משותף, כאילו אנחנו עוזרים עם העמוד שלו, כן, זה עמוד שלו, ב-Only Fans, שיש שם תוכן אקסקלוסיבי, אין שם שום מרום, אין שם שום לוק. זה לא קשור למיניות בכלל. זה בדיוק מה שאני אומרת. הוא והכלבה שלו, תוכן אקסקלוסיבי. הלוואי, הנה, אני אומרת לכם עכשיו, הלוואי, וה-Only Fans הזה ילך למקום יותר טוב ויותר מגניב. אנחנו מנסים להביא אותו לשם. זאת אומרת, שאנחנו יושבים עכשיו בפודקאסט, ולא תכניסו את כל מה שאמרנו, אבל יש דברים שהם כאילו יותר ג'וסי ויותר מעניינים, שכן האנשים היו רוצים לשמוע, היינו מכניסים. אתם רוצים לדעת מה הפטישים שלה. יפה, והיינו שמים את זה ב-Only Fans. זה מעניין. אנשים היו נרשמים ואנשים היו קונים את זה גם. כי זה מעניין. או נגיד תוכן אקסקלוסיבי שאני מדברת על הסודות שלי לטיפוח, או הסודות שלי ולא בא לי לחשוף אותם עכשיו ביוטיוב. זה סודות שלי. רוצים לקנות את הסודות שלי? תקנו. היום זה כבר יותר מדי כל הדברים האלה. כל אחד עכשיו חושב שיכול למכור קורסים. ואז השאלות היותר פשוטות. וזה הפך למשהו יותר מדי מגיל. כן, אבל זה לא כל אחד בו. לא, ברור. אני לא שם. אני גם לא חושבת שזה נכון. אני נגיד אוהבת לפתוח את האינסטגרם ולשתף את האנשים בתזונה ובספורט ובהרבה דברים כאילו שהם קשורים לחיים שלי, כי זה באמת מעניין, ובאמת אני בינם שרוצה לתת ולהעניק לסביבה שלי, אז כאילו למה לא? אני מסכים. לגמרי. כן. מה היעד הבא שלך? מעניין אותי. יש לי... חוץ ממשחק. כן, יש לי הרבה יעדים. אני חושבת ש... וואלה, יעד זה... זה לא חלום. בגלל זה אמרתי, לא חלום, יעד. כן. את רוצה להשיג אותו. אני אף פעם לא ישבתי ברעיון ואמרתי, אני רוצה ככה וככה וככה, כי אני בן אדם של מעשים ולא של דיבורים. זאת אומרת שכשיגיע הדבר והוא יקרה, אתם תדעו עליו. אני לא עכשיו יושב פה ונגיד, שומעים? כשאני אגיע לניו יורק, אני רוצה לעשות ככה וככה, אבל אני אגיע לשם ואני אראה לכם, כאילו. אוקיי, שאלה קצת יותר עדינה, יש נגיד איזשהו מגזין שהיית רוצה להצטלם אליו שעוד לא יצא לך? הצטלמתי הרבה מגזינים, כבר מגיל 16 הייתי בווג, בטינבוג. זה עדיין מרגש אותך? זה תמיד מרגש. כן? הוא שאל, הסתכלה עליי, כאילו זה לא... הוא שאל אם זה מרגש. לא, זה תמיד מרגש לראות את העשייה שלך ואת ההצלחה, אבל... גם כשכאילו הייתי בבילבורדס ועל בניינים ובכל עולם זה... לא יודעת, לא יצאתי מדעתי או בכיתי או כאילו, תמיד רציתי עוד. אתה מבינים? היה לך דרייב לזה. היה לי דרייב, כן, זה לא היה, זה אף פעם לא היה מספיק. עכשיו רציתי לשאול אותך את עכשיו שכאילו מוכרת וגדולה, את לא מפחדת שאנשים אולי מנסים להתחבר אלייך בשביל זה, או בגלל זה, אם זה גברים או חברות? תשמע, גם כשאני יוצאת עכשיו, כשאני בארץ ואני יוצאת לבר או יושבת עם חברות, אנשים בדרך כלל מפחדים לגשת אליי, לא יודעת, משהו מרתיע או משהו מאיים, וברגע שמישהו כאילו עוזר אומץ וכן ניגש, וזה אני הכי חביבה שיש, אלא אם כן הוא חוצה גבולות, או תופס לי ביד, או מפעיל סוג של אלימות. יש לו פוט פטיש. זה על הפנים, זה הכי גרוע. כן, אבל אני בעד שאנשים כאילו יגשו ויהיו... למה, היה מצב שמישהו פשוט תפס לך את היד, או מישהו... כן, האמת לא סתם אמרתי את זה, כי זה קרה השבוע שהייתי ב... יצאתי, ומישהו...
פשוט בסוג של אגרסיביות, רצה לדבר איתי או להסב את תשומת ליבי, והוא פשוט תפס לי את שתי הידיים. וואי, זה הזוי. וחבר קלט את זה מהצד, ופשוט כאילו... איך יש לנו שימומץ לעשות את זה בכלל, לא מבין. אין לי מושג. בוא נאחי, אחי, תשחרר אותה, כאילו. איזה מין התנהגות זאת? ככה אתה תצפה שבחורה תהנה לך בחיוב ל... כנראה שיש כאלה שחושבים ככה, כן, אבל הם טועים. ובגדול. או אם תשרוק לבחורה מרחם, אתה חושב שהיא תגיד, הנה בא לי לעתיד. באמת אנשים עושים את זה? באמת אנשים שורקים מרחם? זה אבסורדי. תבוא לבאר שבע יום אחד. גם לך התחילו לשרוק שם. אז אתה צריך לראות מה קורה לבחורות אצלנו. אתה יודע מה קורה אצלנו? זה עצוב שם? אנשים שולחים ידיים מתוך רכב לאזורים. כן, מה שהיה לא מזמן. מה? שהם נסו מתוך רכב והביאו למישהי ככה. הביאו כפה בתחת ונסו, והעלו את זה לטיקטוק, והמשטרה עצרה אותם בגלל, כאילו... לא יודע, לא מזה. הם צילמו את זה לטיקטוק, לא צילמו אותם. הם העלו את זה אחר כך לטיקטוק. אבל משטרת ישראל עם כל הכבוד לעלתה על זה, מהר מאוד כל הכבוד להם. כן, יש מלא מקרים כאלה, אבל שלא מקבלים מענות, כאילו... וואלה, זה אבסורד, אני לא מצליח להבין את זה בכלל. או בכלל, אם נתייחס לזה שאם בחורה הולכת עם חולצת בטן או מכנס קצר, אז כאילו היא דורשת שיתרידו אותה, או יפליקו לה, או יעירו לה בעיניי, זה מזעזע, כאילו... גבר יכול ללכת בלי חולצה, וכאילו, מה, אז מישהי תבוא ותלטף אותו ותטריד אותו, כאילו... לא, ברור שלא. אבל אנשים פה רואים את זה הכל בעין שונה, רואים כאילו גברים ונשים בעין מאוד מאוד שונה. נכון. מבחינת ליבוש, מבחינת הכל, אין מה לעשות. כן. טוב, מה, יש לכם עוד שאלות? נהיה כזה עצוב. כן, זה נהיה עצוב, כל פעם. אני אספר בדיחה, ההורים שלי התגרשו. יש פה כן, יש פה נושאים כאילו מאוד צמאים. ספר לך משהו מצחיק. ואז אנחנו יורדים מאוד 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 נמוך. זהו, יש לכם עוד שאלה לאיילון. אין הנחות, משהו, כלום. איזה דרך, כביש. הנחות? עשה לך מנוי. אופה, עכשיו אנחנו מדברים. עכשיו אנחנו מדברים. למה כשאני שומע מנוי זה כאילו מוני לאונלי פנס? לא, אתה כל הזמן. הוא עם האונלי פנס שלו. אז תדאג, לך אני אעשה סובסקרייב בחינם. אופה, תודה. אבל עמוד יהיה ריק, מתן. ראי, אני אפרוץ שם ויעלה שם תמונות של הרגליים שלה וזהו. יאללה, זה בקרוב. וואי, אולי לי יש וויקי. של רגליים. מעניין, מה, אתה יודע מה? של הכל שם. מה מעניין? אם גם לנשים יש פוט פטיש. יש נשים פוט פטיש, חד משמעית. לא לנשים, לגברים. מה זאת אומרת? למה? על זה נגיד לא שמעתי. עכשיו חשבתי על זה. לא, אישה יש לה פוט פטיש לרגל של גבר, כן. יש נשים כאלה. באמת? ברור. בטח. באמת? בטח. חשבתי זה סריטה גברית. וואי, עכשיו חשבתי על הפטישים שלי. מזל שאני לא... נו, תגידי, לא אמרת. לא, אין מצב. משהו אחד. עכשיו זה עוד יותר מעניין. ככה וזהו, ואת לא מספרת? וואי, אני חייבת לספר משהו, אני לא יכול. נו, את חייבת להגיד, את חייבת. כי אני לא אגיד. משהו שאת אוהבת בגברים. בקטמיני. לא חייב להיות... יש גברים שיש להם במבנה כמו חץ כזה. קוראים לזה אבי. אבי הזה. מת על אבי הזה. זה מה שלא רוצה לספר? ציפיתי למשהו קיצוני וזה, לא הבנתי. יש להם וי. אני לא אחשוף פה הכל. יש לך פטישים? לא. לפעמים אני אוהבת שחונקים אותי. לפעמים שאתה יודע, תולים אותי. זה אחרות. כן, היה לנו מקרים פה כבר. בגלל זה אנחנו שואלים, כי אף פעמים שאני רוצה פות מה יענו. אבל גם וי זה בסדר. טוב, בואי ספרי אנשים איפה אפשר למצוא אותך. על השלטים באוטובוסים, באילון דור. לא, לא, איפה אפשר למצוא אותו בארץ? בארץ. איפה אפשר? מה מתכננת, מה הכל? תספרי, קדימה, מצלמה מכוונת אלייך. איפה אפשר למצוא אותי? לא תמצאו אותי לעולם. וואו, גברים פה, אם היה לכם תקווה, זה נגמר. נמצא לכם. ואבא שלה הוא לא הבעלים של איילון, אז כל מי שקיבל דוחות. ניסינו להשיג הנחה, מנוי, לא יצא. בזבזנו פה שעה. היה לי מה זה כיף להכיר, לפגוש, ובכללי האנרגיות פה. אנחנו נתראה עם הסרוכים, עם הקטע הזה שעשינו. יש לנו הרבה תכנות אחרי זה, נעשה את זה. אנחנו נזמין אותך להרבה דברים. אוקיי, אמין. וואי, אפשר, אמא שלי מגיעה לסופה, אפשר לעשות משהו. יאללה. אתה רוצה להרוג את אמא שלך, לא מבין. אחי, זה תוכן, תוכן זה תוכן. מסרוכים? אבל זה מצולם, נכון? אני אביא את כל הסרוכים שיש לי בבית. שמה, אתה לא מבין איזה קיצוני זה, זה באמת. זה סרוכים אצלה, זה משהו שהוא כל כך... נכון, הנה, אח שלי פה. נכון, זה קיצוני אצלה? אתה לא מבין אפילו, אחי. תודה. אני אומר לך, היא זרקה עליי נעליים והתחילה לי, היא ממש פחדת מזה, אני לא יודע למה אפילו. זה עשה לך נעליים? כן, אני אומר לך, היא באה לי, היא אמרה לי, אני תולש לך את הביצים, היא באמת באה לי... באה לי זרוק נעל, גם עליה יש זרוקים, מה? זה מסביר לי הרבה דברים על האופי שלך. כל הילדות שלי, הייתי עם סקוטשים, אחי. יואו, אני בוכה. הייתי עם סקוטשים כל הילדות שלי. הייתי ילד היחידי בבית ספר. אמא, אני רוצה נעל של נייק. לא, אתה תלך עם סנדלים של אדידס. בלך, היה לך נעל, היה לי נעל שאהבתי, היה לסוחים, אמרה לי, לא, אני מביא לך עם סקוטשים. מה שאתה רוצה, עם סקוטשים. תקשיב, זה פוביה רצינית. זה פוביה מאוד מאוד רצינית. אני לא יודע אפילו. איזה מזל שהעלית את זה, באמת. שמע, זה אני אומר לך, זה תוכן גרני. יואו, אז פעם הבאה כל אחד יביא כמה פוביות מוזרות שהוא מכיר.
אני יש לי פוביה לנדלים, אתה יודע מה זה נדלים? יואו, אתה יודע, אמרתי לך שגדלתי במושב באמצע הלילה, עלה עליי נדל כזה, צרחתי. זה מפחיד אותי. אהבתי אותו מרוב בעלה, כאילו זה היה מתוך שנה אף. זחל כזה. כן. זה לא זחל, זה ממש לא זחל. זה מרבה רגליים ארסי, זה כמו, כן, זה כמו חרק. הוא נתפס, הוא מכניס את הרגליים לגוף שלך, ואתה לא יכול לשחרר אותו. בדיוק, בדיוק. אתה לא יכול לשחרר אותו עד שלא שורף את הראש. ההליכה אפילו מביא לה מרוב שזה כואב. הוא הלך לך על הגוף, היית כאילו, שמייס, אני הייתי מת, אחי. עשיתי ככה, כאילו. עוד גרה במושב, זה אמור להיות ביום. אתה לא יודע מה זה, תרשום רגע. מה זה? תקשיב, השכנה שלי צרכה, אבא שלי רץ אליה, ומה קרה? היא נכנסה למקלחת ועל הווילון של האמבטיה היה הקרב שחור ענק. לא, אני לא מסתכל. ככה זה במושב. באמת, אני הייתי מת. אבל מה שאני רוצה, מה רציתי להגיד? שאהבתי אותו מהגוף שלי לתוך הכלוב של האוגר. היה לי אוגר שהייתי ילדה, כן. איפה האוגר בסדר? האוגר בסדר. אה, אוקיי, ברוך השם. נראה לי הוא מת כבר, מה? מאלה ש... והנדל, מה איתו? יאללה, תודה רבה, חברים. אנחנו נתראה בפודקאסט הבא, תודה שאתה איתנו. תעשו לייק וסובסקרייב. Love you.